שלום, אני דוקטור נאוה לויט בן-נון, והיום אנחנו נדבר על תפקודי הקשב והריכוז במוח. בסרטון הקודם דיברנו על זה שהמוח הוא כמו מין תזמורת של צוותים רבים שעובדים ומשפיעים אחד על השני. תפקודי הקשב והריכוז שלנו הם בעצם דוגמה נהדרת לכך. היכולת שלנו לשים לב למה שקורה מסביבנו, להתמקד ולהתרכז, מתאפשרת בזכות עבודה משולבת של כמה וכמה צוותי מוח. אז בואו אני אספר לכם על כמה מצוותי הקשב במוח. הצוות הראשון שאני אזכיר הוא צוות העירות או העוררות. צוות העירות מושפע מאוד מרמת הפעילות הגופנית שלנו ומרמת ההפעלה של מערכת הרגשית שלנו. אם אנחנו לא ערניים מספיק, או שאנחנו ערניים יותר מדי היפראקטיביים, היכולת שלנו לשים לב למה שקורה מסביבנו יורדת פלאים. זה קורה לכולנו בבוקר כשאנחנו מתעוררים ועדיין קצת אפופים ולא כל כך מצליחים לשים לב למה שקורה מסביב, ורק אחרי שמתמתחים קצת ומתחילים להזיז את הגוף, אנחנו נעשים הרבה יותר ממוקדים. או לחלופין שאנחנו מרוגשים או משתוללים פיזית או נסערים, אנחנו גם כן הרבה פעמים לא שמים לב למה שקורה מסביב. בעצם בשביל להיות במצב טוב של קשב וריכוז, אנחנו צריכים להיות במצב ערנות שהוא לא גבוה מדי והוא לא נמוך מדי. צוות קשב חשוב נוסף הוא צוות שאנחנו קוראים לו צוות הגלאי. צוות הגלאי אחראי לגלות גירויים חדשים שיש מסביבנו. יש תסמונת מאוד מעניינת שקשורה בצוות הזה. קוראים לה תסמונת הזנחת צד או תסמונת נגלקט. אנשים עם התסמונת הזאת מתעלמים, לא שמים לב, ממש מזניחים מה שקורה בחלק מהעולם שלהם. למשל, אם אנחנו נראה להם ציורים ומבקש מהם להעתיק אותם, הם יעתיקו את הציור בצורה טובה מאוד, אבל יתעלמו מחלק מהציור ולא יעתיקו אותו. צוות הגלאי מאוד מושפע מצוות העירות. כאשר אנחנו לא בעוררות אופטימלית, צוות הגלאי שלנו עלול לפספס גירויים חשובים שיש מסביבנו. עוד צוות שמשתתף בתפקודי הקשב והריכוז זה צוות שנקרא לו צוות המיקוד. צוות המיקוד אחראי להגביר משאבים מוחיים שמוקצים לגירוי מסוים, כך שיקבל העדפה על פני גירויים אחרים. למשל, שאנחנו נוסעים באוטובוס וקוראים ספר, אנחנו יכולים להיות מאוד ממוקדים ומרוכזים בספר ולא לשים לב למה שקורה באוטובוס. אנשים עולים, יורדים, אולי אפילו לפספס את התחנה. בעצם מה שקורה כאן זה שצוות המיקוד מגביר את המשאבים המוחיים שלנו לכיוון הספר, שזה בעצם הגירוי, וכך אנחנו פחות שמים לב למה שקורה מסביב ולגירויים האחרים. אז איך צוות הגלאי וצוות המיקוד עובדים יחד? מכירים את זה שאתם נמצאים במסיבה, יש הרבה רעש והמולה מסביב, פתאום מישהו אומר את השם שלכם, אתם ישר שמים לב וכל תשומת הלב שלכם ככה מתמגנטת לכיוון שממנו שמעתם את השם שלכם. זאת דוגמה נהדרת לאיך צוות הגלאי יכול להשפיע על צוות המיקוד. כשהוא מגלה גירוי חדש, הוא בעצם מפסיק את הפעולה של צוות המיקוד ומפנה את צוות המיקוד לגירוי החדש. הדבר הזה הוא בעצם מאוד מאוד חשוב, מכיוון שבג'ונגל של פעם וגם בג'ונגל של היום, מאוד חשוב שנוכל לשים לב באופן מהיר לגירויים שעלולים לסכן את החיים שלנו. אבל יש בעיה. לא תמיד הגירוי החדש שצוות הגלאי גילה הוא באמת כל כך חשוב ומשמעותי. בשביל זה יש לנו צוות נוסף. צוות שנקרא צוות הניהול הקשבי. הצוות הזה אחראי להחליט אם הגירוי החדש הוא חשוב ובאמת כדאי למקד בו את משאבי המוח היקרים, או שצוות המיקוד יכול לחזור להתמקד בגירוי הקודם. אבל מה יקרה אם צוות הניהול הקשבי לא עובד בצורה אפקטיבית? אנחנו בעצם נקבל קשב קופצני, לא יציב, קושי להתמקד בגירוי מסוים לאורך זמן. צוות הניהול הקשבי יושב בחלק הקדמי של המוח שלנו, בעונה הפרונטלית, ומאוד מושפע ממעביר עצבי שקוראים לו דופמין. לכן תרופות שיכולות להשפיע על הדופמין, כמו למשל ריטלין ותרופות אחרות שקשורות לקשב וריכוז, בעצם יכולות להשפיע על הפעילות של צוות הניהול הקשבי ולגרום לו לעבוד בצורה יעילה יותר אל מול צוות הגלאי וצוות המיקוד. אז מה זה אומר? ציינו כמה צוותי קשב, את צוות העירות, צוות הגלאי, צוות המיקוד וצוות ניהול הקשבי. וראינו איך הם עובדים אחד עם השני ומשפיעים זה על זה. עכשיו השאלה, האם העולם שנמצא מסביבנו תומך בפעילות יעילה של צוותי הקשב האלה,
או אולי דווקא מקשה עליהם. מצד אחד, העולם שלנו, העולם הטכנולוגי, מלא גירויים, הרבה מאוד מידע שמגיע מהרבה מאוד מסכים וטכנולוגיות שונות. מצד שני, אנחנו נעשים הרבה יותר פסיביים, הרבה פחות פעילים גופנית, יושבים הרבה יותר שעות מול מחשב, נוסעים על אופניים חשמליות, רובוטים מנקים לנו את הבית. בעצם, בעולם מלא גירויים, צוות הגלאי עובד שעות נוספות, כי הוא כל הזמן מגלה גירויים חדשים, ומפריע כל הזמן לצוות המיקוד. זה אומר שצוות המיקוד, שאמור להתמקד לאורך זמן בגירוי מסוים, לא מקבל הזדמנות בעולם כזה להתמקד לאורך זמן בגירוי מסוים. ואם צוות הניהול הקשבי הוא לא מאוד מאוד חזק, ויכול ככה לנהל את מה שקורה ביניהם, אנחנו בצרות. במצב שאנחנו לא עושים הרבה פעילות גופנית, צוות תיירות, גם הוא יכול קצת להתבלבל, מכיוון שאנחנו לא בעצם פעילים במשך היום. והדבר הזה יכול גם כן להשפיע על הפעילות של הצוותים ועל תפקוד של צוותי הקשב והריכוז. הדברים האלה הם שאלות מאוד מאוד חשובות והיום נמצאות בחזיתות של מחקר. אבל אפשר לנשום לרווחה. לשמחתנו, אנחנו כבר יודעים שאפשר לשפר את צוותי הקשב והריכוז. המוח שלנו פלסטי, וכמו שצוותי הקשב יכולים להיות חלשים, הם גם יכולים להתחזק ולהתגבר אם נאמן אותם. יש אנשים שמנסים לפתח תוכנות ומשחקי מחשב לאימון קשב ומנסים לבדוק את היעילות שלהם. יש חוקרים שמראים שכל מיני תרגולים מוחיים, למשל מדיטציות שונות, יכולים מאוד לעזור. גם שיפור של צוות העירות על ידי פעילות גופנית משמעותית חשוב מאוד. היי נווה. היי נועה. אז הקשבתי לכל מה שלימדת אותנו בסרטון הזה, ואני ככה חושבת לעצמי, הרי בשנים האחרונות אנחנו כל הזמן שומעים על זה שיש תלונות, שיש גידול במקרים של ילדים שיש להם בעיות קשב וריכוז. מצד שני, אנחנו לא רואים שום פיתוח ושום הטמעה של תוכניות חינוך, שהמטרה שלהם היא לאמן את צוותי הקשב אצל ילדים צעירים ואפילו לאורך החיים. נכון, כמעט לא רואים תוכניות כאלה, למרות שמדעי המוח מספרים לנו שבעצם זה אפשרי, זה יכול להיות מאוד מאוד מועיל אם היו מתחילים מגיל מאוד צעיר. יותר מזה, דווקא נראה שכשכבר מכניסים איזשהו משהו, אז התוכניות האלה הן בעצם מנסות לגנוב את הקשב וככה למשוך את תשומת הלב של הילדים, ולא בהכרח עוזרות להם לפתח יכולת לנהל את הקשב שלהם. בכלל, כשאני חושבת על כל הסיפור הזה של ההטמעה של הטכנולוגיות והתקשוב בבתי הספר, אני הרבה פעמים תוהה כמה באמת נתנו שם את הדעת להשפעה של כל הטכנולוגיה הזאת על מערכות הקשב, והאם באמת חשבו על איזה איזונים צריך להכניס בשביל שהדבר הזה יקרה בצורה מיטבית. צריך גם לשאול עד כמה צוותים במערכות חינוך מודעים למשל לחשיבות של צוות העירות הקשבי. הרי אנחנו רואים שיש קיצוץ מאוד משמעותי בפעילות גופנית, בשיעורי ספורט, לא שמים על זה כל כך דגש בבתי ספר, ויותר חמור מזה, ילדים גם בהפסקות בעצם יושבים מול המחשבים בכיתות, במקום לצאת קצת לחצר, להשתולל ולהזיז את הגוף שלהם. נכון, בעצם אם היו מטפחים יותר את צוות תיירות, אז יכול להיות שהילדים היו יושבים יותר טוב אחר כך בשיעורים ומקשיבים יותר טוב, נכון? וגם אתם בבית, אולי תעצרו רגע ותהרהרו, האם באמת אתם מנהלים את מערכת הקשב שלכם כראוי? איזה גירויים תופסים את הקשב שלכם וקשה לחזור מהם? ואם אתם גם תורכים מדי פעם לאמן את צוותי הקשב שלכם, זה שיפעלו בצורה יותר מיטבית. נתראה בסרטון הבא.